בית המקדש בתפארתו. אני יודע שבית המקדש השלישי אינו בנוי מיבוני, הוא בנוי מדמויס. ריבונו של עולם, אני יודע שבית המקדש השלישי אינו בנוי מיבוני, הוא בנוי מדמויס. ואם כל מה שאתה צריך רק גוידי מואחס, ואם כל מה שאתה צריך רק גוידי מואחס, ובכל שוק אחר שלי, ובכל שוק אחר שלי, ריבונו של עולם, יוסור ממנו. ואני